טוב לכם, ערב טוב נועם פתחי. ערב טוב, מה העניינים? איזה כיף לנו, אנחנו פה באבימה, שמעון ריקלין משתכשך שם בבריכה בדובאי, אתה יודע, כל אחד המזל שלו אני אומרת. למה? אנחנו סבבה. אתמול עירית לינור אמרה כאן בתחילת השידור, שנמאס לה כבר שכל העולם ואחותו בדובאי, למה כולם נוסעים, כאילו, אתה יודע, כל הפייסבוק שלך פי דובאי, דובאי, כאילו אנשים נוסעים לאילת. ואני דווקא רוצה להגיד משהו אחר. מה? מזמינים אותך בחינם, תיסע. פתחי ואני גם אשקלונה, אבובי אשקלונה, יש אוכל בחינם. קודם כל לגמרי, דבר שני, אני לא בדרך שמזמינים אותו עדיין. את כבר ראית, את האחרונה שיכולה להלין, אבל שיהנו מפירות השלום, אנחנו פה. לגמרי, לגמרי, נהנים מפירות השלום, ולנו יש פה תוכנית קדושה, לא מעט עניינים בוערים על הפרק, ואנחנו אומרים עכשיו, היי שר, ערב טוב לך, עיתונאי אלי ציפורי. ערב טוב, אלי. נושא שהעסיק אותך במיוחד, נועם פתחי. כן, הנושא שהוא, מזל שיש אנשים כמו אלי ציפורי שזה מעסיק אותם, שעוקבים ברמה של כל התבטאות, כל ציוץ, כל בעיה במשפטי נתניהו. ואנחנו פה מערכים אותו כי באמת השבועיים האחרונים זה אנחנו חשבנו שרק בתיק 1000, תיק המתנות, אלי חשף את זה כמובן, הפרקליטות וליאת בן ארי בראשה לא יודעת כמה בדיוק, מה הייתה התמורה מה שנקרא, אחרי שהם פרטו על השקל. כן. עכשיו מסתבר שבתיק 4000 הם בכלל לא הגיעו עם מה התמורה שניתנה בוואלה, אבל אלי, כן, תרחיב. תסביר לנו, אני גם לא מצליחה כן, להבין תראו, מה, אישום, איך הגענו למצב הזה. כתב האישום כולל קצת סיפור מסגרת, כתב האישום כולל קרוב ל-70 התערבויות כביכול של נתניהו, הם אמרו שהוא מודע לכל ההתערבויות, גם של בני משפחתו, ווואלה, דברים באמת חלקם שוליים, חלקם פוליטיים, חלקם מקובלים? לחלוטין מקובלים. לא חלקם, כולם מקובלים. עכשיו אני רק רוצה בסיפור המסגרת הזה להביא את היקף התעבורה. בשנה היו כ-2,000 אייטמים בוואלה על נתניהו ובני משפחתו. בארבע שנים 8,000, ככה שהם דלו 70 מקרים, הם אומרים שיש עוד, לדעתי אין להם עוד, של התערבויות. זה אחוז, זה שולי. לא, אבל מה שאתה חושף זה בעצם... שולי ושולי. מה שאתה חושף זה בעצם ליד בן ארי, שאומרת לשופטים, וזה לא מקובל אליהם, הם מרגישים, הם באי נוחות מזה. אז ליד ימינה אומרת, כן. עכשיו בוא נעבור ל... שאין בעצם מספיק מידע. בכל ההתערבויות האלה אין כמעט התערבות ישירה של נתניהו. יש של בנו יאיר, יש של אשתו שרה נתניהו, יש של ניר חפץ שבהרבה מקרים מתרברב בשמו, למרות שזה לא היה בשמו, כי הייתה לו מערכת יחסים אישית, חברית ועסקית עם שאול אלוביץ'. אני רוצה להגיד לך, אבל יותר מזה, אלי, אנחנו, אתה יודע, ראיינתי את אלן דרשוביץ, אולי הפרקליט הפלילי הכי מצליח בעולם, והוא אומר לי, זה תקדימי, כלומר, אין שום דבר כזה בעולם, סיקור חיובי, לא שמעתי, אין חיה כזאת. הרי הוא גם מסביר, הקשרים האלה בין עיתונאים לפוליטיקאים היו מעולם, התקיימו, ואין דבר כזה. כן, אז לא בואו נצא מנקודת הנחה שזה תקדים חדשני. גם שי ניצן וגם ליד בן ארי מודים, זה תקדים חדשני. שאנחנו יצרנו. כן, עכשיו בואו נלך לראות הלאה. אוקיי, עשיתם תקדים, תוכיחו שיש קשר של מתת בין נתניהו ואלוביץ'. אין. עכשיו, מה אומרת יד ימינה של ליד בן ארי בדיון אתמול? שימו לב להשוואה האמתי הנלעגת והמגוחרת. היא אומרת, שאול אלוביץ' הוא כמו בעל מסעדה בשבילי. הוא הזמין את בני הזוג נתניהו לאכול על חשבונו, מתי שתרצו, בחינם. והם נכנסו למסעדה, אבל אין לנו את הרישום. היא אומרת, אין כן, לנו זה, את הרישום. זה פשוט מדהים. אגב, הרישום הזה... אין לנו את הרישום, מתי הם נכנסו, לא נכנסו, אנחנו גם לא צריכים וואו. לספר ליטל, אותו. ליטל, שתביני את זה שחרון הכוח וגם התחושה של אנחנו נגיש כתב אישום פלילי ונלך על זה בכל הכוח. בואו נזכיר, ראש ממשלה במדינה דמוקרטית, תקדימי לא היה בהיסטוריה. הם... אני מכיר כתבות כאלה שגידי וייץ לדעתי בהארץ שפרט או ניסה לפרט או ניסה למצוא באמת במה מתבטא הסיקור חיובי וזה פשוט בדיחה. הם אפילו את זה לא עשו. הם אפילו לא הכינו את עצמם כדי להגיד הנה התמורה ואנחנו חושבים שהתבצע פה קשר אסור או פלילי בין נתניהו לאלוביץ'. אין שום חכה, אין שום אקדח מהשן לאורך כל התיקים דרך אגב. גם תיק 4000 וגם בתיק 1000. אין שום אקדח מהשן לקשר של נתניהו, לשוחד כביכול התקדימי שהם מייחסים לו. עכשיו, באים עורכי הדין של נתניהו ואומרים, אנחנו רוצים פירוט.
אין לנו. יש סיפור מסגרת, היא אומרת, עורכת הדין יהודית תירוש, יד ימינה של יד בן ארי. כן, אנחנו מספרים סיפור. אבל אני אומרת, אלי, יותר מזה, יש טעם לפגם בכלל בכל הסיפור הזה, כי כשמדברים עכשיו על קשרים בין תקשורת לעיתונאים, כל הסיפור של ישראל היום, של חוק ישראל היום, של אנשים שהיו חתומים עליו. קוראים לזה אכיפה בררנית. על סטרואידים, על 4,000 קמ"ש, אם אין את זה בכל העולם, אם אין את זה בישראל נגד אף אחד. ואם אני חייב להגיד לך, אם מדובר בראש הממשלה נתניהו, אתה יכול להבין כבר מה זה נקרא, ואלי וגם אנשים כמוני צועקים את זה כבר, כמה זה? שנתיים? כמה זמן אנחנו מכירים? יש פה מפעל לתפירת התיק, ואנחנו, ותחשבי, היינו בשלוש מערכות בחירות, הם הלכו על כתבי אישום, הבלתי מעורבים, הציבור המסכן הזה, מה הוא רואה? הוא רואה כותרות, הוא אומר, מה, מה, אני לא יאמין למערכת המשפט, והנה, מה שמעניין אותי לשאול דווקא... ובצד השני, רואה חיבוקים, רואה חדיות. תראה, אני אגיד לך, נועם, למה זה תפירת תיקים ולמה זה אכיפה בררנית? ציפי לבני קיבלה חוות דעת ממוזס כדי לקדם את האינטרסים האישיים והעסקיים של ידיעות אחרונות ונוני מוזס. גם קבל. שואלים פרקליטי נתניהו, למה היא לא נחקרה בכלל באזהרה? שלא לדבר על כתב אישום, אומרים, הקשר לא היה חריג. היא ביקשה אישור מהיועץ המשפטי לקבל את חוות הדעת. זה ש... אז כל אחד שמבקש כן, אישור... כן, הם מייצרים את הסטנדרט. כן, הם מייצרים את הסטנדרט. עכשיו, עכשיו מה שמדהים, אלי ציין כן. את זה. אין, אם אתה צולל אחרי... נגיד, עשית הנחות לפרקליטות ואמרת, אוקיי, אין את הקשר של נתניהו עצמו. זאת אומרת, מועמד בן אדם לפלילים, יכול להיכנס לכלא על דבר כזה, ואין את הקשר עצמו. רציתי לשאול אותך, אבל כן. אתה יודע... קצת מתגובות השופטים, השופטים שם זזים באי-נוחות באמת? זזים באי-נוחות באמת. זה שלב מאוד מקדמי של המשפט, אני לא יודע מה יקרה בהוכחות. השלב העיקרי יהיה כשפילבר וניר חפץ, שני העדים המרכזיים שלא נתנו דבר וחצי דבר, יעמדו על דוכן העדים והתפרקו לדעתי. אבל דעתם של השופטים, שבמקרה זה שופט אחד אמר ליד בן ארי, יש פה יער, ואת לא מספקת מה אני שופט פה, אני מבין את זה. זה כנראה תהיה החלטה לתקן, כי אני מניח תהיה לתקן את כתב האישום כדי לספק את הפרטים שאין להם, שזה אומר דחייה. אנחנו נמשיך לעקוב, אין ספק שיהיה מעניין. השאלה באמת אם ראש הממשלה יקבל משפט צדק ימים יגידו אותו. לא, הוא לא יקבל. תודה רבה לך, אלי ציפורי, תודה רבה לכל העבודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו אנחנו רוצים לעבור הישר להונדורס, שם נמצאת משלחת אנשי פיקוד העורף וכוחות הביטחון שבאו לסייע שם בעצם לנזקי ההוריקן. ומצטרף אלינו עכשיו סגן אלוף במילואים אמנון לייבוביץ', המהנדס האישי של המשלחת, הראשי של המשלחת. שלום, ערב טוב. ערב מצוין לכם בישראל, אצלנו בוקר. כן, בוקר טוב שם בהונדורס. ספר לנו מה המצב שם כרגע בהונדורס. איך מצאתם את האזור כשהגעתם? אנחנו הגענו למחוז קרוז, המחוז שנפגע הכי קשה בשני ההוריקנים שהיו פה, אתה ויוטה. כל המחוז היה תחת 3 מטר מים, והתחלנו לעשות מיון. מבנים וסריקות שטח וטיפול באוכלוסייה, וכרגע אנחנו מתמקדים באיזושהי שכונה, כפר שנפגע מאוד מאוד קשה, קרוז דה ולנסיה, שחלק מהתמונות אתם יכולים לראות. אנחנו מסייעים שם בעבודות בינוי ובעבודות הנדסיות שונות, פתרנו להם בעיות של מים, אפשרות להיכנס לרחובות, עבודה באמצעות כלים הנדסיים, שיפוץ מבנים, כל מה שאפשר לעזור, אנחנו עוזרים פה. כן, אז אתם באמת נמצאים בצפון מערב המדינה, ראינו גם את נשיא הונדורס מצייץ בחשבון הטוויטר שלו ומודה לכוחות הביטחון ולישראל שהגיע לעזור. יש שם עוד צבאות אחרים או כוחות אחרים שהגיעו לסייע שם? אני לא מודע לתמונה הכללית, אבל אנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם חבר'ה של ארגון התנדבות יהודי ממקסיקו, שנקרא קדנה. יש פה כמה עוד ארגוני NGO שהגיעו מחלקים אחרים בגואטמלה שפגשנו. יש כאן צלב אדום של קנדה. זה מה שאני יודע. כן,
כן, כשהיה לכם באמת סיפור מאוד מרגש במהלך סוף השבוע עם איזושהי משפחה שנולד לה תינוק רק בן שבוע, שראיתי בתמונות שממש עזרתם להם עם שקי שינה וגיגיות וסייעתם שם למשפחה. כן, הצוות שלנו שבראשות סגן אלוף שרון מיכאלי, הם הלכו למקלטים ואכן פרצו שם זוג מאוד מאוד צעיר, בן 17-18, שנולד להם הילד הראשון בתוך הבלגן, בתוך ההוריקן, וכאישה לאישה את בוודאי מבינה שדמות כזאת היא שבאה ומחברקת ועוזרת ומלטפת, היא עשתה להם את ה... הקלה עליהם את החוויה. כן, כן, בהחלט סיפור מקסים. צריך גם להגיד שהונדורס בכל מקרה במצב לא פשוט, כלומר יש שם לא מעט רעבים, 30% אבטלה, בצורת מאוד קשה של המון שנים, וגם הקורונה, כלומר לא מספיק כל הרקע התברואתי הזה של, של הונדורס, וגם שני ההוריקנים הללו. המחוז הזה שאנחנו נמצאים בו, מחוז קרוז, הוא המחוז שאחראי ל-50% מהאבטלה של הונדורס. הגידולים פה הם גידולים של בננה וקנה סוכר, וחלקם הגדול נפגע בשיטפון. יש פה כמה חברות ישראליות שמתעסקות פה בחקלאות, וזה המקום הכי, הכי נמוך בהונדורס שנפגע הכי הכי קשה, ולשם הגענו כדי לסייע, לתת את הידע שיש למדינת ישראל בנושאי אסונות, מתודולוגיה לטיפול, איך מטפלים, מה עושים, איך סוחרים את השטח, וכל מיני דברים מהסוג הזה שאנחנו צברנו ניסיון ממקומות אחרים. מדהים. איזה תגובות באמת אתם מקבלים כשרואים שאתם מישראל, כשרואים את הדגלים, כשרואים את המדים? איזה תגובות אתם מקבלים? האוכלוסייה פה מאוד מאוד אוהבת את ישראל. הם... חלקם גם אוכלוסייה נוצרית מאוד מאוד אדוקה, הם מאוד אוהבים את ישראל, ובכל מקום זה תודה, ותודה שבאתם, ותמונות, וגרציאס, ומוצ'ו גרציאס, ארמנוס, אני מקווה שאני אומר את זה נכון, זה דרגה אחת מעלה מינוס, חברים בדם, בנפש, משהו בסגנון, זה הכינוי השכיח פה בשבילנו. מדהים, מדהים, פה בהחלט גאווה ישראלית. כן, בהחלט גאווה ישראלית. ישר כוח על הפעילות הברוכה שלכם שם בהונדורס, סגן אלוף במילואים אמנון לייבוביץ'. תמשיכו עם העבודה החשובה הזו ותחזרו בשלום. תודה רבה. תודה לכם, ושלא נצטרך לצאת לאסונות בעולם. אמן, אמן. ועכשיו מצטרף אלינו חנן עמיור. שלום חנן. שלום ליטל, שלום פתחי. ערב טוב, ערב טוב. תשמע, אתה מתעסק לא מעט בביקורת התקשורת, היה פה שבוע גדוש באירועים, שוב פעם התקשורת מסננת לנו מה פייק, מה לא. מתי אין אירועים? לא, זה יותר מזה, התקשורת ובמיוחד חדשות 13 המציאו כלי, הם לא המציאו, הם העתיקו את כלי הפקט צ'ק של CNN. של CNN, מהנאום של טראמפ, והשתמשו בו לראשונה, איך לא, בנאומו של נתניהו, הציגו את מה שהוא אומר, ומתחת את שיקופית העובדות, וכמובן סתרו, כן, העובדות, כמובן סתרו כל עובדה של נתניהו. ואז בתאגיד החליטו להראות לאנשים שבעצם זה לא לגמרי נכון. מה אתה חושב על כל התקרית הזאת? אני חושב שאנחנו מתרכזים במחשבה, בכעס, על מה שהם עושים, אבל אני חושב שבשלב הבא, אם הם הרי מחכים, כמו שאמרת, את אמריקה, אז אנחנו צריכים גם לראות מה יהיה השלב הבא. זאת אומרת, בשלב הזה הם עושים לו בדיקת עובדות כדי לכאורה לטעון שהוא משקר, בשלב הבא הם ישתיקו אותו. לא, לי מפריע כבר לא, זה לא מבהיל, זה מבהיל. חנן, אתה עוסק הרבה בביקורת תקשורת, גם יוצא לך ספר, באמת, הנה. קיבלתי אפילו, הסדנה להנדסת תודעה. גם מיטל קיבלה. גם אני קיבלתי, נכון. עם הקדשה. רגע, לי מפריע השלב הזה, כי בעצם הכלי הזה, ובמיוחד השימוש בו בנאום הראשון נגד נתניהו, רצה להגיד, הנה מדבר אליכם שקרן, נועם מולכם שקרן, זה אין מלחקות לשלב הבא. זה השלב הזה. וגיא זוהר, מהתאגיד, מכאן 11, באמת מפרק אחד לאחד, את כל השקרים שהם הציגו כעובדות. אז אני חושב שהמצב הוא קטסטרופלי כבר כרגע.
אני מקווה שמכיוון שהביצוע של גיא זוהר היה כל כך מעולה ומדויק, על אף שאפילו הוא פספס איזה נקודה קטנה, אפילו את העניין של התקציב, לא הייתה פה הפרה, מכיוון שעוד לא הגענו לתאריך שבו זה אמור להיות בהסכמה. אבל זה היה כל כך טוב, ואנחנו גם ראינו את זה בדיוק מה שאת אומרת, בהתקפה הרבתי שהוא ספג ממש תג מחיר, שהם גבו ממנו דיר בלק, זה יהיה מעניין לראות אם הוא יעיז להמשיך או שהם יקפלו אותו כמו שהם קיפלו את אילנה דיין אחרי התחקיר על עזרא נאווי. אני חייב להגיד לך שהכלי הזה מאוד סקרן, אתה יודע, אותי, את זמרי, אנשים אחרים, כמובן בדעות שלנו. בזמן הנאום של נתניהו אנחנו ישבנו ופשוט היינו בהלם על איך, סתם, עובדה כמו הפרת התקציב הוצגה שם כהפרה הראשונה בהסכם הקואליציוני. אנחנו ידענו שמדובר בשקר מוחלט, זה פשוט לא נכון, כחול לבן הפרו ראשונים. כן, אבל אותי יותר מעניין האם זה רע או טוב לנתניהו, האם הציבור שהוא רואה שהתקשורת בעצם מעבירה לו מידע דרך מסננת, האם זה לא משרת את נתניהו במאבק התמידי שלו. אני לא חושב שאנחנו צריכים לבדוק את זה דרך הפריזמה של אם זה טוב או רע לנתניהו, זה רע מאוד לכולנו שיש לנו כזאת תקשורת. יכול להיות שיורה לעצמה ברגל, יכול להיות שהיא המאבק הניצח. אבל היא כל הזמן יורה לעצמה ברגל, וכל הזמן יורד אמון הציבור בה, וזה עדיין קורה. אז אני יכול להגיד לך שמה אומרים ברשתות? ברשתות אומרים, האחרון שיכול לעשות בדיקת עובדות זה רביב דרוקר מחדשות 13 שניפח פה פרשות, כמו פרשת הצוללות. וזה לא משנה, מחר זה יהיה בנט, שקד, בני גנץ. אי אפשר שפרשן פוליטי יסמן בעובדות ובאמיתות את מה שהוא רוצה, במיוחד כשמדובר בשקרים. אין לזה סוף לדבר הזה. אתה פרשן פוליטי, תפרשן פוליטי. אתה לא יכול להציג מישהו כשקרן בזמן נאום להקשר. יכול להיות שזה ייתן גם שוב את הכוח לרשתות החברתיות, כי אם הציבור יתחיל להרגיש... בהנחה שגם הרשתות החברתיות הן לא באות באותו להיות מצונזרות, אבל בואו נסתכל על זה מהצד האנושי. ישבו, החליטו, אוקיי, ראש הממשלה, אני מדבר על מערכת חדשות 13, ראש הממשלה עולה לנאום, בואו נעשה לו בדיקת עובדות. יאללה, יושבים כולם, מרוכזים, אוקיי, חודורוב, אתה תסתכל על הצד הכלכלי, אני אסתכל על הצד הפוליטי, בואו נפוס אותו, וזה הלך רוח, והוא מתחיל לדבר. עכשיו, הם חייבים להביא איזושהי סחורה. כן, תנסו להיכנס מבחינה... זו נקודה מאוד חשובה. הם חייבים להביא סחורה, אז בסוף יצא להם כזה צולע וכזה עלו וכזה קל להפרחה. אתה יכול להגיב מה שאתה רוצה אחר כך כפרשן בשידור באולפן, למה צריך... לא, אתה לא יכול להגיד כל דבר, כי בסוף גיא זוהר יעשה לך צחוק. אני חושב שכל הפוליטיקאים, ועוד מעט אנחנו נערך אחת כזאת, כל הפוליטיקאים היו צריכים לצאת נגד הכלי הזה, כי זה כלי שכמו חנן אומר, נועד להציג שקרנים. אם זה לא מציג את השקרים, הכלי הזה לא מעניין. יש עליך לחץ להצליח, כי תכננת מראש. זאת תעשייה ש... והכי עצוב שגם פייסבוק וטוויטר נפלו לדבר הזה. זה לא עצוב, זה מפחיד. זה יותר מזה, ליטל, זה מפחיד. זה מפחיד, נכון, נכון. מטריד ומפחיד. חנן אמיור, תודה רבה לך. תודה רבה, בהצלחה עם הספר. תודה רבה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחר כך תהיה כאן השרה לשעבר אילת שקד. אל תלכו לשום מקום. חזרנו ומצטרפת אלינו עכשיו חברת הכנסת ושרת המשפטים לשעבר, איילת שקד. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. ערב טוב. טוב, חייבים לפתוח במה שקרה אתמול בוועדה למינוי שופטים, משהו כמו 2-3 דקות לכל שופט, ונבחרו שופטים. מה את חושבת על מה שהיה שם אתמול? אני חושבת כמה דברים. ראשית, ששר המשפטים נהג בדורסנות, בברוטליות, ובוודאי לא היה צריך להתעלם לחלוטין מהדרישות של שלושת חברי הכנסת. היה צריך לנהל את המסע ומתן ולנסות להגיע להסכמות, ובוודאי לא לקיים את הישיבה בלעדיהם. מצד שני, צריך להבין שגם חברי הכנסת לא הצליחו לעשות את עבודתם. בוועדה לבחירת שופטים צריך לדעת לייצר בריתות, להגיע להסכמים, וכך לקדם את המועמדים שהם חפצים בעיקרם. שזה בעצם ירד מהשולחן ברגע שאוסנת מרק תקפה את לשכת עורכי הדין, שיש לה שני חברים שם בוועדה, ובעצם... וגם החרימה את... בעצם הפכה אותם לאויבים במצב הזה. זאת אותה גדולה. הם קיוו שההצבעה לא תתקיים, וזה לא קרה. זה חוסר מקצועיות ממדרגה ראשונה לתקוף את לשכת עורכי הדין, לנסות לבטל אותה בזמן שאת חברה בוועדה לבחירת שופטים, וזה גם חוסר מקצועיות לא לדעת את לשון החוק. הוועדה הזו זה ועדה מאוד עדינה, פוליטיקה
פאר אקסלנס, כן. כן, צריך לדעת, מינוי השופטים בוועדה, יש פוליטיקה, ככה זה, וזה לא מילה גסה, ויש הסכמות, או מילה פחות מכובסת, דילים, ככה זה עובד, ומי שלא יודע, ועדה פוליטית, נכון, ומי שלא יודע להתנהל בה, אז שלא יהיה חבר בה. ומי שכן יודע להתנהל בה, זה השמאל הדורסני וניסנקורן, שבאמת בתצוגה, זה לא רואה בעיניים, במינוי של 61 שופטים, רציתי לדעת, אבל באמת, זאת אומרת, זה באמת אסון, הימין כולו מזדעזע מהדבר הזה. חוץ מההשפלה, ובאמת שהוא לא ספר אותם, את שלושת נציגי הציבור. לא צריך להגיע, לא, זה לא אסון. מדובר בשופטים שמאלנים עכשיו. לא, זה לא, הוועדה הספציפית הזאת, זה לא אסון. אני עצרתי כל בחירה של שופט פוסט-ציוני, וקידמתי את כל השופטים הטובים, השמרנים והלאומיים שהיו. ועדה אחת זה לא אסון, אבל מבנה הוועדה לבחירת שופטים היום היא אסון לאורך זמן. תשמעו, שמענו היום שהשופט מני מזוז פורש. עכשיו תקשיבו, עד 2025 יש 8 שופטים למנות לבית המשפט העליון. אני אומרת לכם, זה סיבה ללכת לבחירות. אי אפשר להשאיר את הוועדה הזו, שיש שם מפלה מוחלטת לימין, להשאיר 8. תקשיבו, 8 שופטים לבית המשפט העליון. אבל השאלה, חברת הכנסת שקד, אם לא היה מקום לאורך כל השנים האלה של שלטון הימין, להוציא את ה... לשנות את הדרך שבה בוחרים שופטים? בוודאי שכן, אנחנו מדברים על זה כל הזמן. בוודאי שכן, כשמעולם לא היה לימין רוב, מעולם לימין לא היה 61 אצבעות שהסכימו לשינויים תשתיתיים. בממשלת נתניהו הראשונה הוא ישב עם אהוד ברק, בממשלת נתניהו השנייה זו הייתה ציפי לבני, בממשלת נתניהו השישית זה כחלון שמנע את השינויים, אף פעם לא היו 61. זה לא מספיק עניין, אבל היום הנושא הזה הוא מה שנקרא על השולחן בכל מערכת בחירות. טוב שאנחנו מגיעים לבחירות. אומרים עכשיו, אתם כמובן ניצלתם את המפלה הזאת אתמול, את ההשפלה הזאת אתמול, ואמרתם, אצלנו זה היה קורה אחרת. אבל אם אתם הולכים לבחירות ובסוף חוברים, ואתם לא מסתירים את זה, זאת אומרת, כל האופציות על השולחן, ללכת עם יש עתיד, ללכת עם המרכז שמאל, זה לא משהו שתוכלו לעשות בוועדה למינוי שופטים. לא תוכלו לעשות שום רפורמה במערכת המשפט, בקונסטלציה כזאת של ממשלה. חד משמעית, חשוב כדי לקדם את הערכים שלנו בוועדה לבחירת שופטים, אנחנו צריכים רוב ימני, וצריך בסוף ברית עם לשכת עורכי הדין. אני הייתי, תקשיבו, אני הייתי בממשלה הקודמת, היו שם, עשיתי את המהלך החכם ללכת לאופוזיציה ולתמוך בנציג ימני מהאופוזיציה שימונה לוועדה, ועשיתי ברית עם הלשכה, דבר שאף פוליטיקאי לפניי לא עשה. אבל יושב המצביע בבית, הם תמיד היו בברית עם השופטים. יושב המצביע הימני בבית, המצביע הימני, ושואל את עצמו, אז אוקיי, אני אתן את הקול שלי לילד שקד ונפתלי בנט, אני מאוד מאמין בהם. אם הם הולכים עם יאיר לפיד, אז כל הרפורמה וכל מה שהם צועקים היום בחיים לא תתקיים. המצביע הימני יכול לסמוך עלינו הרבה יותר מאשר הליכוד. נתניהו זה שהלך עם אהוד ברק והשאיר את האיחוד הלאומי בחוץ, נתן לציפי לבני תיק המשפטים ורצה להשאיר אותנו בחוץ, ופירק את גוש הימין ברגע שהוא יכל, ונתן 50% עוד מילה אחת, 50% מהממשלה לשמאל, כולל המשפטים והביטחון. נתניהו במסע ומתן שהוא עשה עם בני גנץ, הוא לא נלחם על תיק המשפטים, הוא נלחם על מעמד ראש הממשלה החליפי. אם היה לו חשוב, הוא היה נלחם על תיק המשפטים. אני אבל מבינה בין השורות, ככה ברעיונות של נפתלי בנט, כשהוא לא תוקף את נתניהו אישית, כי הוא מבין שבאיזשהו מקום הברית הזאת חשובה. כלומר, הישיבה הזאת תהיה ככל הנראה ביחד, ימינה והליכוד. קודם כל, נתניהו עשה המון דברים טובים למדינת ישראל. צריך להגיד את זה. הוא איש עתיר זכויות. את זה, על זה אי אפשר לחלוק. אבל אתם לא בכיס שלו. אנחנו חושבים שבניהול משבר הקורונה הוא כשל כישלון חרוץ, ושהגיע הזמן להנהגה חדשה, ושנפתלי בנט צריך להיות ראש הממשלה הבא. בואי נדבר על הכישלון החרוץ הזה. אתם ממשיכים ואומרים את זה. נפתלי בנט מקדיש את כל כולו להסתובב, וזה מוערך מאוד, להיפגש עם עסקים. אוקיי, בקורונה הכלכלית אני חושב שהציונים הם לא גבוהים, איפשהו באמצע. אבל בקורונה הבריאותית, ישראל נמצאת במקום טוב יחסית לכל מדינות ה-OECD. קודם לא, אם אתה מסתכל, שנייה, יש קבוצה של מדינות מצליחות ויש קבוצה של מדינות נכשלות. אני חושבת שאנחנו, אומת הסטארט-אפ, מדינה קטנה, מדינה שהיא, צריכה להסתכל על המדינות המצליחות, ואני אגיד לכם עוד משהו. הניהול של הקורונה זה לא איזה פתרון קסם אחד וגמרנו. זה ניהול יומיומי ושוטף ורציני של הרבה מאוד דברים. עכשיו, שימו לב מה קורה בשבועות האחרונים. יש פרסה לא נורמלית בנתב"ג. נוסעים
90 אזרחים ישראלים לטורקיה, נוסעים לדובאי, חוזרים מדובאי בלי בידוד ובלי בדיקות, חוזרים מטורקיה, מפרים בידוד. כן, זה אנחנו יודעים כבר. בשבועות האחרונים יש אלפי או מאות ישראלים שחוזרים חולי קורונה לישראל. הם התחלואה, ערבים, כן. למה? לא, גם מדובאי, תשמע. לא, מטורקיה זה... אבל גם מדובאי, תקשיבו, דובאי זה מדינה ירוקה. חברים שלי נסעו לדובאי, כולם חזרו חולים. עכשיו, אף אחד לא בודק. למה לא? הנה, אומר לכם דבר פשוט. למה לא לחייב בדיקות בנתב"ג? יש מעבדה שיחייבו תגובות, שיחייבו בדיקות. פשוט לאט, זה באמת נכון. אבל באמת כשאתה מסתכל בסוף על המספרים, על מספרי המתים, גם על הקורונה הכלכלית, הורדת דירוג האשראי, אני לא יודע אם כישלון חרוץ, זו הכותרת שהייתי נותן לניהול הקורונה. תשמע, שיש לך גירעון של מעל 100 מיליארד שקל, שיש לך 20% אבטלה, זה אחוזי אבטלה מהגבוהים במערב, זה כישלון, מה לעשות? כשמדברים שנייה, כשמדברים על סגר שלישי, זה כישלון. במקום בנתב"ג לחייב כל אחד להיבדק, במקום לעשות בדיקות המוניות, יש יכולת לעשות 100,000, 200,000 בדיקות ביום, לקחת עיר כמו רעננה לבדוק את כולם, עיר כמו הרצליה לבדוק את כולם. למה הם לא עושים את זה? גם לעשות בדיקות בבתי ספר, אני חושבת. נכון, גם לתלמידים. למה מתגמית? תשמעי, ראש עיריית ירושלים אמר לי, אני יודע כל 3 ימים לבדוק את כל התיכונים. למה לא עושים את זה? כן, מעניין אותי לשאול אותך בדקה שנשארה לנו, כי אנחנו כולם מחממים מנועים לבחירות. לא, אני יודע שהיא רצתה לשאול אותנו שאלה. נכון, רציתי לשאול אתכם שאלה, מה משותף לשלושתנו? חוץ מהדעות, מה משותף לשלושתנו? אתם לא יודעים? צמחונים? לא, אני ממש לא צמחונית. לוק מטורף? אני פה מנסה... שיק מתפרץ? לא, לא, לא. אופנתיות. אנחנו מסתפרים אצל אותו ספר. נכון. חבר'ה. אצל דודו. אצל דודו. דודו הספר. זה פתחי הוביל אותנו, הוביל אותי. חברים, מי שרוצה ספר שגם מבשל מעולה, תפנו אליי, אני אפילו. עשינו לו את הערב, יפה, יאללה. אבל אולי לקראת שאלה אחרונה לסיום, כולם מחממים מנועים לבחירות, מדברים על כל מיני מפלגות שיצוצו, אולי מפלגת המקצוענים, אולי אייזנקוט, מי הולך לאן? תספרי לנו קצת על המרות שלכם. לאיזה כיוון אתם לוקחים את המפלגה? שוב, הימין החדש, יותר ימין מבינה לחילוני? המפלגה שלנו היא כמו שהיא היום, אנחנו רצים ביחד, היא תהיה מורכבת כמובן, גם מדתיים, גם מחילוניים, מפלגה שפונה לכל אזרחי ישראל, אנחנו רואים בסקרים שלנו, מבחינת הבוחרים יש לנו שליש חילונים, שליש מסורתיים, שליש דתיים, אנשים טובים, אנשי עשייה הצטרפו. כולל שאשא ביטון? אני לא יודעת, אנחנו... אם שאשא ביטון מצטרפת, זה מספר 2 באמת? לא, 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 זה לא. מספר 2 זאת אני. חברת הכנסת איילת שקד, שרת המשפטים לשעבר, תודה רבה. תודה רבה. הפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך יהיה כאן גיל משאלי, יספר לכם על כל הסלב שנוסעים לדובאי ומה קורה שם, אל תלכו לשום מקום. חזרנו ומצטרף אלינו עכשיו אלכס זוהר, יושב ראש העמותה לקידום תרבות הנשק בישראל. שלום, ערב טוב. ערב טוב לך ולצופים. הזמנו אותך כי עלה לאחרונה לכותרות כל הסיפור הזה של אותו אדם שניסו לפרוץ לו לרכב בערד. הוא יורה בפורץ, הורג אותו, והיום השר לביטחון הפנים אמיר אוחנה מצדד בעצם באותו מעשה, כותב על החוסר אונים שנמצא... אומר, יש טובים ויש רעים, אני בצד של הטובים. כן, ו... מה זה עמותה, אבל מה זה? זה ה-NRA הישראלי בעצם? אנחנו היינו שמחים מאוד להיות ה-NRA הישראלי. NRA, סליחה. אבל אנחנו עדיין קטנים, אבל מקווים לגדול. שצריך להגיד, בזמנו היו מרימים קשיים על אנשים כדי להוציא רישיונות לכלי נשק. גם היום, גם היום. גם הקרביים. גם עכשיו עם אמיר אוחנה? בוודאי, בוודאי. בוודאי, עדיין מי שמנהל את הדברים זה לא כל כך השר. שר נותן איזשהו רוח מפקד, אבל מי שמנהל את העסק זה פקידים, וכן, מעלים כל מיני נקשלות. אז אני אנסה להיות רגע בצד של הלא רעים והטובים, אבל אלה שאומרים, מפחיד אותנו. זאת אומרת, שכל גנב רכב ייתקל באזרח עם אקדח שירה בו, יהרוג. זו התוצאה שאתם רוצים? תראו, קודם כל בואו נראה מתי מותר בכלל לראות במישהו שעושה איזושהי עבירה. החוק העונשין מדבר על זה ש... לא יתבע אדם לדין על מעשה שהיה דרוש באופן מיידי כדי להגן על חייו, על חירותו, על רכושו, כן. ועל בריאותו, בסדר זה. וברגע שנכנס לשם רכוש, לא מדובר שם איזה מעשה. זאת אומרת, בתוך המעשים שנדרשים באופן מיידי, גם ירי,
אני גם חושבת באיזשהו מקום שהאזרח בקצה, בעיקר אלה שגרים בדרום, מרגישים שהם בסוג של מערב פרוע. כן, לא רק, לא מגיע, רק אותו סיפור הולך גם עכשיו, בצפון. עכשיו, אני לא יודעת מה קרה במקרה הספציפי הזה של אותו תושב הרד, אבל באופן כללי, מערב פרוע. פשוט מערב כל פרוע, מי שרוצה גונב זה דרום רכב. פרוע, זה צפון פרוע, זה מערב פרוע בכל מקום שאין שם משילות, שאין שם משטרה חזקה, ושאזרח נמצא במצב של נחיתות מול כוחות שדואגים לטרור חקלאי, גורם לנזקים. ובאמת כשאנחנו מדברים על מתן הקלות בנסיעת כלי נשק, ראינו שמהרגע שהשר אמיר אוחנה נכנס לתפקיד, הוא הוריד את הרף, כלומר גם היום לוחמים, רובעי 07 יכולים להוציא... רובעי 07 זה עדיין ירושה של השר ארדן, אבל כל הסיפור הזה של רובעי 07 מנופח מעבר לפרופורציה. כי לפי מה שאומר משרד לביטחון פנים, האגף לרישוי כלי ירייה, בסך הכל כ-5,000 איש קיבלו רישיונות בעקבות ההרחבה הזאת של רובעי 7. אז מבחינתכם מה המצב האידיאלי? כשאתם יושבים עם השר אוחנה, מה אתם דורשים? המצב האידיאלי, כמו שאנחנו רואים אותו, זה שאזרח ישראלי, בוגר שירות צבאי מלא, שמסוגל לעמוד בדרישות הכשרה, ומעוניין בזה שיהיה לו נשק. כל מי שירה בו בשירות צבאי. חרניק, ג'ובניק, הכל. כל מי שירה במטווח. רגע, שים לב שאמרתי דרישות ההכשרה. אוקיי. ודרישות ההכשרה צריך להקשיח אותם לטעמנו, וההכשרה צריכה להיות לא רק ממוקדת בשימוש טכני בנשק, אלא גם להרחיב באופן משמעותי את ההבנה של הבסיס החוקי של שימוש בנשק. טוב, אבל אתה יודע שהתוצאה היא... אני לא יודע, אתה ראית את הסרט באולינג לקולומביין, נכון? כן, לא צריך לשכוח מי צילם אותו ומה היו הדעות שלו. לא, אין בעיה, יש שם אבל נתון מדהים, שבעצם ה-NRA וכל אלה שהם פרו-החזקת נשק אומרים, זה בכלל לא קשור לנשקים, זה קשור לתרבות האלימה. אבל זה לא נכון, כשעושים השוואה בין ארצות הברית לקנדה, וזה נתון מדהים. מה מגלים? ששם רואים, הנוער רואה את אותם סרטים, את אותם משחקי וידאו אלימים, אבל פשוט אין להם גישה לנשקים. אתה רואה ירידה של... הם באחוזים בודדים מהשימוש. אז תעשה את ההשוואה לשוויץ, תעשה את ההשוואה לשוויץ, ובשוויץ אתה תראה שנגישות לנשק של האוכלוסייה הרבה יותר גבוהה מאשר בארצות הברית. כן, אבל אנחנו אוכלוסייה הרבה יותר אמריקאית מאשר שוויצרית. ממש לא, ממש לא. עובדתית, בישראל עוד לא היה מקרה אחד של רצח המוני מטעמים פסיכוטיים. כן, לא הכל זה רצח המוני. אני חושבת גם שהמטרת העל שלכם היא לא להגיע למצב של ארצות הברית שאפשר להיכנס לסופר ולקנות... ממש לא. לא זה הרעיון, אבל כן להרחיב. ולא צריך להיבהל מכמות של הנשק. אני רק אזכיר לכם שבסוף שנות ה-90 היו בסביבות, לפי נתונים שונים, בין 384 ל-392 אלף כלי נשק בידי האזרחים, כן. ולא היו גופות ברחובות, היו פחות כן. רציחות לא, מאשר היום. כן, אבל... כי ברגע... גם המשרד לביטחון הפנים גם מערים קשיים, מי שרוצה לחדש את הרישיון, ועד כן, שהוא שנייה, מגיע, וכאילו... שנייה, אנחנו הרבה... מדברים כרגע על כ-153 אלף כלי נשק בידיים פרטיות. זאת אומרת שאם בשנות ה-90, אחד מ-24 אנשים בישראל היה חמוש ויכול היה להגן על סביבתו, כן. היום, סליחה, אחד ל-56, היום זה אחד מ-24. טוב, זה נושא מורכב, יש את העניין של התאבדויות, גנבות נשק. תראה, התאבדויות וגנבות, התאבדויות אנשים ימצאו את הדרכים, וגנבות, לפי משרד לבט"פ, נגנבים כ-200 כלי נשק מאזרחים. הכל השאר זה מצבא ומשטרה, וגם ייצור עצמי. מעניין. שבזמן האחרון יותר ויותר. אלכס זוהר, יושב ראש העמותה לקידום תרבות הנשק, תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה. עכשיו, נועם, אני רוצה לדבר איתך קצת על דובאי, אור הזרקורים, נראה כאילו שחוץ ממני וממך, כולם נמצאים שם, פשוט כולם. בוא נזכיר רק לצופים שוב, את היית שם? אני לא הייתי בדובאי, קודם כל הייתי באבו דאבי, זה משהו אחר לגמרי, זה כמו ירושלים ותל אביב, והייתי שם 12 שעות, קצת היקף חזרתי, לא משנה. אבל זה נהיה כאילו, זה הפך להיות האילת של הישראלים. כן. שלום אדם. מצטרף אלינו עכשיו גיל מישאלי, כתב התרבות והסלב. שלום, שלום, מה קורה? בסדר גמור, ספר לנו מי שם, ראינו כבר תמונות, אייל גולן, עניינים, כולם בדובאי. נכון, אז כמו שאמרתם, באמת נהיה מין טרנד כזה שכולם רוצים לכבוש את דובאי, כבר אין לנו בארץ את מה לכבוש, אנחנו לא יכולים לכבוש, יותר נכון, האומנים לא יכולים, אין הופעות, וכולם נוערים מה שנקרא לדובאי. אתמול מי שעשתה זאת זה שירי מימון, שאומנם היא עשתה את זה באיזה כנס של אחד מהבנקים. טוב, זה פרנסה. בדיוק, פרנסה, אבל גם סימנה וי על דובאי, יכולה להגיד הייתי בדובאי, הופעתי בדובאי.
אישרה את הללויה בשלוש שפות, בערבית, באנגלית ובעברית. מדהים. לא, אבל כאילו... כשאייל גולן, עומר אדם, נוסעים לדובאי, ועם כל ההייפ הזה סביב השלום, הם יודעים לשיר בסגנון שהתקבל, בלי לצאת גזעני כמובן, התקבל טוב, יפה בדובאי. זה שיקול כלכלי, זאת אומרת, יפתחו שם מה, חוזה הקלטות, הופעות גדולות, מה מחכה להם שם? קודם כל הם יכולים גם להביא ישראלים לשם, כמו שעושים הופעות כזה ברודוס בקפריסין, יכולים עכשיו לדובאי. אז בדיוק, כמו שאומרת ליטל, זה הקטע. העניין הוא שגם יש לך גם ישראלים, הרי זה יעד חדש, כולם רוצים, אתה יודע, כל חברות התיירות דוחפות, בדיוק, דוחפות את כל את היעד הזה כיעד מאוד חזק, חשוב, כולם רוצים להיות בו. ואם כבר אנחנו מדברים ככה על, יש מין מעבר כזה, זה כל חברות, כל הוועדי עובדים וכאלה עושים מעבר מאילת לדובאי. ועכשיו נגיד סתם לצורך העניין, יש לך את פסטיבל הנשים של שרית הפקות, סליחה, הפרות, אני מתבלבל כך, כי יש לה מי שהולך, כי הוא כל היום עוקב אחרי הפרות קורונה של כל הסלב. מי שהולך להוביל את הפסטיבל נשים הזה שהיה אמור להיות באילת ועובר לדובאי, זה עדן בן זקן ועדן חסון, ששניהם ככה קיבלו ממני את התואר מלך ומלכת ההפרות, כי באמת הפרו לא מעט את ההנחיות. כן, ודובאי היום הופכת אדומה. אז זהו, היא עוד שנייה אדומה, זה אמור להיות במרץ, אז אם זה יקרה עד מרץ והם ככה, היא לא תהיה אדומה, הם ירוויחו, אם לא, לא. מי שהולך לעשות את זה באמת להופיע בקרוב, בינואר, ככה בסוף ינואר, זה הזמר המצליח בישראל, איתי לוי, שהוא הולך לעשות את זה, להבדיל משירי מימון, הוא הולך לעשות את זה בהופעה שממש אנשים מורשים, ואת המחיר כולנו נשלם אם לא יהיו חיסונים, זה מה שאני מרגיש, יחזרו משם אדומים. וגם יש לי תחושה, מרוב שאנשים לא היו בחול ולא היו בהופעות, יכולים לקחת כאלה סכומים שבשביל בן אדם פתאום לשבת בהופעה ודובאי וזה, זה כאילו יהיו בטח סכומים כמו נסיעה לאומן כזה. אז זהו, שהמחיר לא כזה גבוה, דרך אגב, זה לא איתי לוי לבד, יש שם גם את שרית חדד, וזה כמה לילות, אני לא זוכר בדיוק, לילות בבית מלון, חצי פנסיון, כאילו יש שם חבילה שאני חושב שזה כמה אלפים בודדים, וזה שווה את זה, זה גם לפי ההנחיות שלהם, לא שלנו, יהיו קפסולות. איתי לוי עצמו, שמעתי שאמר שהוא דורש שלא יהיו הפרות, שישמרו על קפסולות, שמרו על מרחק, שהבריאות של הקהל שלו... וכל מה שראינו פה. זה הולך ממש להיות לפי ההנחיות, הוא עומד על זה, ובאמת הייתה לו הופעה אחרונה בנחל חדרה, לפני הסגר השני, הראשון, סליחה, ובאמת הקהל שמר על ההנחיות, הוא דאג שישמרו על ההנחיות, אז אני... אז אתה באמת, גיל, עוקב אחרי הסלבס ומנטר באמת מי עושה, מי מפר את ההנחיות, איפה... הוא הפך להיות אימת הסלבס ממש. ספר לנו מי המפרים ככה בראש, בחוד החנית, ומה הם עשו לאחרונה. אז יש, כמו שאמרתי, את המובילים של פסטיבל הנשים, שאני באמת מקווה ששם לא יהיו בעיות. עדן בן זקן ועדן חסון, יש את רותם כהן, שלא מעט... שמה, שאיפה הם מופיעים? הם מופיעים... ימי הולדת? אז זהו, רותם כהן ממש לפני שבוע, אם אני לא טועה. עדיין הם צריכים? כן, כן. לא, לא, לא. סרטונים שראינו לפני והם החליטו, עדן בן זקן ועדן חסון, המנהלת שלהם אמרה שהם לא יופיעו בזמן הקרוב, עד שיגמרו כל העניינים והקורונה תיעלם. ברור לנו שזה יקרה. רותם כהן עושה את זה ככה באירועים קטנים, אבל מה לעשות? אנשים שולחים סרטונים, אתה מקבל עדכונים, ואתה רואה צפיפות, אנשים באמת לא שומרים על ההנחיות. הוא ניגש לקהל? הוא שר עם הקהל? הוא בא קהל, חבל שלא הבאנו את הסרטונים האלה. יודעים שכולם מצלמים היום, הם לא אליהם טיפת היגיון, גם תשמרו על עצמכם, על הבריאות שלכם. זה לא עוזר, כי למשל סתם היה איזה אירוע שניקול רייטמן עשתה, והיא ביקשה מהם לא להעלות סרטונים. אמרה להם, בואו, קודם כל היא מאוד שומרת, והיא אמרה להם גם לא להעלות סרטונים כדי לא לצרות, כן, כדי להשלים את העבירה, מה שנקרא, כדי שלא יעלו עלינו. וישר התקשרו ואמרו לי, ביקשה לא, אי אפשר לברוח מזה. אחרי זה יגידו לך, משרד הבריאות, הממשלה, הפרויקטור, כולם אשמים, חוץ מהציבור, שגם הולך לזה, וגם האומנים שמשתפים עם זה פעולה. אז נכון, ויש את האומנים שבאמת שומרים על ההנחיות, ונגיד, נחזור שוב לאיתי לוי, שהוא באמת נלחם על פתיחת עולם התרבות, הגיע לכנסת, ראינו אותו בשדולת התרבות, נפגש עם השר טרופר, וכאילו באמת נלחם למען זה ושומר על ההנחיות, וצריך שכולם ילכו ככה בדרכו, ואז יש סיכוי שהעולם הזה ייפתח. חשוב, חשוב. נועם, בשביל מי היית נוסע להופעה בדובאי?
ריקי ג'רווייס, את יודעת מי זה בכלל? אני יודעת, כן. תן איזה מישהו ישראלי, תפרגל. שלמה. ניבלתי שתגיד לי מי רמסיקה. שלמה ארצי. אה, לא, לא. גיל מישאלי, תודה רבה לך. תודה. תודה לכם, אחלה ערב. נשלח מפה איחולי, כאילו, תמשיכו לפחד ממנו, כי זה חשוב, כי תשמרו על הנחיות, נכון? נכון. נועם פתחי, תודה רבה. תודה רבה, תודה. כמו תמיד, אולי אני אלך עכשיו נאכל איזה סופגניה או משהו. ואנחנו עוברים עכשיו הישר לבועז גולן שלנו, באולפן בירושלים. ערב טוב, בועז. ערב טוב, ליטל.